מאמינים שסביב שיטת הכניסה הזאת יכולים לשבת 16 אנשים וכל ההגדלות בפנים, שום מחסון בחוץ. בואו תראו, תצלם מקרוב איפה ההגדלות נמצאות. שיטה שנראית כמו שיטת כניסה רגילה, עולה כמו שיטת כניסה רגילה, מגיעה גם בכמה צבעים. יפתור לכם את כל מחסור המקומות לחג הקרוב. הזאת מגיעה ב4 צבעים, אלון טבעי, אגוז שזה עץ כהה יותר, שחור וגוון בטון. אלה הצבעים הכי מבוקשים שיש. עכשיו בשבילכם במבצע לחג, 3,490 שקלים בלבד. עכשיו אני אראה לכם בהילוך הכי רגיל שיש, איך אנחנו פותחים אותה בקלות. פשוט מושכים את זה. המסילה, מסילת אלומיניום חזקה, היא נפתחת לבד, אוטומטית. עכשיו פתחתי עד הסוף. פה יש את הרגל תמיכה, רגל אמצע, עץ מלא, חזקה מאוד. תראו שאני נשען על המסילה, היא עדיין נשארת יציבה וחזקה. זו מסילה הכי חזקה שיש לקונסולות נפתחות. תראו איזו פתיחה פשוטה. 1 2 בחג הקרוב לא תצטרכו שולחנות נפתחים, שולחנות פלסטיק, ילדים בסלון וכל האלתורים למיניהם. יש לכם שולחן לתפארת שבסוף מצטמצם לקונסולה דקורטיבית וקטנה. זה הכל. תראו איזה יופי, ויציב וחזק בכל מקום. שולחן יציב, יפה גם. תתחדשו, שיהיה חג שמח.